ושירי נרי משהו, נכון? מה נראה מה כתוב פה? שירי נרי. רגע, הנה עכשיו אני רואה יותר טוב, בוא נראה. אז בוא נראה מי נמצא איתנו. יש לנו פה את גילי ודורי וניצן ויאן ושרי. שירי ונרי, ויש את אורי ריימן ואייל זקש ושלי, ויאיר קורן, הבן של מיכל קורן איתנו, ושרה רמתי ואופק אגוז, ויש פה עוד יובל, והנה גם יער ומעיין הצטרפו אלינו, ויש לנו גם את ערן ושרון ושחר ונועם, ויש פה מישהו שהשם מופיע איילת, אז אתה בטח לא איילת, אני מתאר לעצמי, ויש פה את אלה בנון, ורומי זי וירין ולירי וטל גוטמן, ואבלינה, שלום, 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 ומרים ויימן, ושפר יש פה, ויש פה את עמית ועברי וערד ועומר, מקווה שאני אומר את כל השמות נכון, וטל דביר ואילה יצחקי וגרישה שפירו ויואב, ויש לנו פה עוד המון אנשים, הנה עידן סגב הצטרף אלינו, וכן מוזס ונועה ויונתן ונבא חביב, ואייל זקס, אוי, תודה רבה אייל, איזה חמוד אתה. וואו, הרשימה ממשיכה, ויש לנו פה את מיכל קורן, אני רואה, ואת שיינה גרינשפון, ושירי, וענת, ואופר, וחורה, ושחר, וכפיר, וואו. אתם המון המון אנשים. ויניב ראובני, הרשימה הולכת ומתארכת. אז יופי, אז עוד מעט אנחנו נתחיל. אתם רואים אותי, נכון, בתמונה, כולם יכולים לראות אותי, ותראו את יוסי, שאני לא יודע איך דמיינתם את יוסי, מי ששמע את הפרק על הרובוט אלף, אם הוא נשמע לכם יותר מבוגר, אולי יותר צעיר, אולי זה בדיוק יוסי שדמיינתם, אז הנה יוסי גם כאן, עם הרקע של סן פרנסיסקו. יוסי, מה שלומך? כל טוב, יושב בסן פרנסיסקו. על המים. בדיוק. יפה, איפה אתה באמת? במרכז תל אביב. הבנתי, היית רוצה אולי להיות בסן פרנסיסקו. אני לא מתלונן. יפה, יפה. אז יש לנו פה המון המון אנשים וילדים ויער ומעיין, וואו. בוא נראה עוד מי יש לנו פה. חלק מהילדים שהתחברו אלינו בפעמים הקודמות, מבלגיה ומארצות הברית, אני חושב שהם עדיין לא הולכים לבית ספר, אז אולי הם גם נמצאים כאן. תכף אנחנו נראה. והנה עידן, שלום עידן, אנחנו רואים את עידן, וידיד ומי עוד יש פה? בוא נראה. ידיד ונטף בר אשל סיגל, סיגל, וואו, כמה שמות. זה לא נכנס הכל בזום, צריך להמציא זום יותר גדול. וואו, אז תראה, אתה רואה כמה ילדים יש פה, ומשפחות וזה, זה ממש משוגע הדבר הזה. וחלק היו גם במפגשים הקודמים, ממש כיף. ממש כיף שהצטרפתם אלינו. אז זהו, אז אני רואה שחלקכם עוד ככה מתחברים. אנחנו עכשיו 6:02, אז עוד שתי דקות וכולם יתחברו ואז אפשר יהיה להתחיל. והנה טל גוטמן, אני רואה שעושים לנו שלום, שלום חזרה, ויער ומעיין עושים שלום, ויש פה המון, ונב החבי ואיתי ועמית וניה, וואו, אתם באמת הרבה הרבה מאוד. זהו, טוב, אז היום אנחנו הולכים לדבר איתכם על משהו ממש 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 מגניב. אולי לחלקכם, כל הצעירים פה, אולי יהיה לכם כזה שתהיו גדולים, אין לדעת. אולי אתם, יהיה לכם רובוט מעופף כזה, ותוכלו לשבת עליו, הוא ייקח אתכם לבית ספר בול בזמן. אולי הוא ייקח לכם את התיק. אולי כל מיני דברים יכולים לקרות, דברים משוגעים. אז אל תדאגו. תכף יוסי יספר לנו קצת על רובוט הלב, ומה הדבר הזה יודע לעשות, ותגידו אתם אם זה מגניב, אם זה מפחיד, מה שאתם רוצים לכתוב בצ'אט. רק אני מזכיר לכם שאנחנו באמת מנסים למצוא בצ'אט ככה את כל השאלות וכל הדברים שיש לכם להגיד, אז אנחנו נשמור על הצ'אט די נקי. אני רואה שיש פה אנשים שכותבים, אולי בטעות, אולי בכוונה, כי אני לא אוהב להשתיק את הצ'אט, ואם אנחנו נצטרך להשתיק את הצ'אט או להשתיק חלקכם, אז זה יהיה ממש ממש מבאס. אז תנסו לשמור על הצ'אט כמה שיותר נקי, ורק לשאול שם שאלות. בסדר? זהו. אז בואו נראה, אני חושב שאנחנו יכולים כבר להתחיל. יאללה, אתם מוכנים? כולם מוכנים? תעשו ככה עם היד. מי שמוכן, תעשו ככה. שנראה, אני רואה את כולכם עושים ככה. מגניב, ממש. איזה כיף. הנה, עברי אפילו עשה לי ככה את הסימן. ויואב,
וואו, עלי יואבים יש לנו פה, אני רואה את כולכם, ועמי, אני רואה את כל המשפחה שהגיעה, איזה כיף. זהו, אז יאללה, יוסי, הבמה שלך. טוב, שלום לכולם. קודם כל אני אגיד תודה לגליה ולעידן וליובל ולפונטירס, שעושים עבודה מדהימה ושהזמינו אותי. ובעצם הסיפור שלנו היום, רגע, אם אני אצליח לקדם את המצגת שלי, כן. אז הסיפור שלנו היום עוסק בניווט, אוקיי? ניווט, כמו שכולכם בעצם מכירים, אנחנו רוצים בעצם להתמצא במרחב, אנחנו רוצים להגיע ממקום למקום, וכשאתם חושבים על רובוטים מנווטים, אז אתם בטח חושבים על דברים כאלה, כמו רכב אוטונומי שצריך לדעת איפה הוא, וקצת פחות אתם חושבים על דברים כאלה, כמו הרובוט שואב אבק שלכם, שלפעמים אני אקרא לו רומבה, למרות שיש בעצם הרבה סוגים. אז בעצם מתברר שניווט ברובוטיקה זה בעיה מאוד מאוד קשה. ברובוטיקה קוראים לבעיה הזאת סלאם, אתם רואים זה כתוב כאן למעלה, זה simultaneous localization and mapping, אני אנסה להסביר מה זה אומר, למה זה כל כך קשה. הרעיון הוא שאתה מגיע לסביבה חדשה, ואתה צריך למפות אותה מבלי שיש לך מפה. אז בעצם איך אתה יודע איפה אתה נמצא בלי מפה, כן? ואיך אתה יכול לבנות מפה בלי לדעת איפה אתה נמצא. זאת, זה מין מלכוד כזה, מלכוד 22, וזה בעיה מאוד מאוד קשה ברובוטיקה, ולמשל, אם אתם שואלים את עצמכם למה זה חשוב שרובוט שואב אבק ימפה, אז התשובה היא כמעט מובנת מעליה, נכון? אנחנו רוצים שהוא ינקה את כל הבית, ולא יחזור שוב ושוב על אותם מקומות, ובשביל זה הוא צריך שתהיה לו איזושהי מפה. והאמת היא שהרובוט הזה, זה קצת תלוי איזה, והיום הם קצת משופרים, אבל לפחות הדגמים הראשונים של הרובוטים השואבים האלה, לא בונים מפה. הם לא יודעים בשום שלב בדיוק איפה הם נמצאים, ויש להם כל מיני שיטות, אלגוריתמים פשוטים יחסית, כמו אני אלך מהנקודה שבה אני נמצא עד שאני אתקל במשהו, אני אניח שזה קיר או ספה, ואז אני אתחיל ללכת לאורך הקירות ולעשות ספירלות, כל מיני טכניקות פשוטות יחסית שנועדו לעקוף את הבעיה הזאת, בעיית הסלאם, בעיית הצורך לייצר מפה. הדבר המדהים הוא שבעלי חיים, ואתם יודעים את זה גם אנחנו הרי בעלי חיים, פותרים את הבעיה הזאת על בסיס יומיומי כל הזמן, אתה שם חולדה בחדר ותוך, תלוי בגודל החדר, אבל בתוך חצי שעה היא יודעת בדיוק איפה היא נמצאת, היא יודעת איפה החדר, היא יודעת איפה המזון שלה, היא אפשר להזיז אותה מנקודה לנקודה והיא יודעת לנוע ולחזור, כלומר בעלי חיים פותרים את זה, והם עושים את זה עם חושים שונים, ואני, כי זה מה שאני חוקר היסטורית, אבל גם כי אני חושב שזה מאוד מעניין, מתעניין ספציפית בעטלפים, שפותרים את הבעיה הזאת עם גלי קול בעצם, באמצעות שימוש בקול. אז אני אסביר עכשיו ממש על קצה המזלג מה זה סונאר או אקולוקציה, ואיך בעצם בעלי חיים משתמשים, איך הטלפים, סליחה, משתמשים בגלי קול, ואחר כך אנחנו נדבר על איך אנחנו בעצם מחכים אותם, כן? How do we mimic them, איך אנחנו בונים מכונה שמנסה לעשות משהו מאוד דומה למה שהטלף מסוגל לעשות. אז אתם רואים פה גם תמונה של הטלף וגם איור, והטלף משמיע קולות, אנחנו קוראים לדבר הזה סונאר, אם אנחנו חושבים על מכשיר, או אקו-לוקציה, אקו-לוקיישן, נכון? אקו זה הד, לוקציה, איכון, כי הטלפים משתמשים בהדים, אתם רואים פה את ההד באדום שחוזר מהצמח, הטלפים משתמשים בהדים, המוח שלהם מאבד את זה, ובעצם אולי בונה תמונה של העולם, ללא ספק יודע איפה העצמים נמצאים. עד כמה מדויקת התמונה הזאת, זה משהו שאנחנו חוקרים ומאוד מאוד מתעניינים בו. אז שוב, יש לי שאלה רק. כן. הטלפים הם משתמשים בכל בשביל למפות את השטח טוב יותר, כי הם לא רואים כלום, או שהם גם רואים וגם שומעים? שאלה מצוינת. דווקא בהטלף שבחרתי לכם, יש יותר מ-1,300 מינים, כמעט 1,400, ולכולם יש עיניים וכולם רואים מצוין. דווקא בהטלף הזה, כי יש לו איזושהי מסכה כזאת על הפנים ועיניים קטנות, קשה לראות את זה. אבל כולם משתמשים בראייה, כולם רואים חלקם טוב מאוד, חלקם פחות טוב, כולם עושים אינטגרציה של שני החושים האלה ביחד, זה אחד הדברים שאנחנו חוקרים במעבדה. אני יכול לספר לכם ממש אנקדוטה מהימים האחרונים, יש בערים בישראל, אפשר לראות את הטלף הפירות, אף לפעמים ביום, ואם מסתכלים, זה סקופ עולמי, כן? עוד לא פרסמנו את זה, שמישהו עכשיו ירוץ ויפרסם, ואם מסתכלים עליו, אנחנו יודעים להגיד לפי צורת הפה שלו, שהוא משתמש בסונאר, הוא משתמש בקולות גם ביום. כלומר, יש פה ממש חיבור של שימוש בסונאר, עם ראייה, אני לא אסביר בדיוק את היתרונות של כל אחד מהם, אבל סונאר בגדול מאפשר למדוד דברים יותר מדויק, למדוד מרחקים יותר מדויק. הטלף, אני אחזור לאיור הזה, הוא משדר קול, וההד חוזר, ועל פי מדידת זמן במוח, הוא יודע להגיד שהעץ נמצא בדיוק, בדיוק, 2 מטרים ממנו. תביא את הילד, שנראה אותו גם, תביא אותו. יואב, בוא תשב רגע, אני צריך לקחת רגע. שנייה, אני חוזר, אין בעיה, אין בעיה. חבל, הילד היה יכול להעביר לנו הרצאה נהדרת, אני בטוח. היה מספר לנו אם אבא מביא הטלפים הביתה, אם הוא משחרר חולדות בשביל לעשות כל מיני ניסויים בבית. בטוח היה יכול להיות מעניין.
מתברר שנעלתי את האמא מחוץ, את אמא של יואב מחוץ לבית. אוקיי, אז הסברנו את העטלפים, נמשיך לרובוטיקה בעצם. אז מה שאנחנו עושים, זה נקרא, לפעמים נקרא, מה שאני הולך לדבר עליו, אנחנו מעבדה חוקרים סונאר, חוקרים עטלפים, היום אני הולך לדבר על פרויקט ספציפי שעסקנו בו וגם פורסם בפרונטירס, for kids, והוא בעצם פרויקט של חקיינות ביולוגית, ביומימיקרי, או קראתי לזה השראה ביולוגית, אנחנו קוראים לזה לפעמים bio-inspired, כן? באנגלית המונחים קצת יותר שיגורים לפחות לי, יכול להיות שבעברית אני קצת משבש. אז מה זה חקיינות לעומת השראה? אנחנו יודעים שלטבע, בזכות האבולוציה, נכון? יש פתרונות מדהימים לבעיות גדולות, ובני אדם הרבה פעמים כשהם לא מוצאים פתרון לבעיה הנדסית, הם פונים לטבע ומחפשים פתרון. ההבדל בין חקיינות, כן, להשראה זה שבחקיינות, ויכול להיות שזה חצי שלי, מה שאני אגיד עכשיו, אבל בחקיינות אנחנו עושים ממש לחכות את בעל החיים. אנחנו ממש מנסים לייצר את בעל החיים, או לפחות אספקטים מסוימים משלו, שזה מה שאני אראה לכם היום. לעומת bio-inspired, זה כשאנחנו מנסים לבנות מכשיר, כן, שהוא טוב, אז לפעמים הוא יכול להיות טוב יותר מבעל החיים. תכף דוגמה פשוטה, פרופלור, נכון? אין לבעלי חיים פרופלור, כי תמיד אין להם יכולת לסיבוב חופשי סביב ציר, נכון? תמיד הזנב, נגיד אם חושבים על איזשהו ראשן או זרון, אז תמיד הזנב מחובר בקצה, כן? אז הוא לא יכול להסתובב באופן חופשי, אז אפשר לקחת את האינספירציה, את ההשראה מהטבע, אבל לייצר משהו יותר טוב מהטבע במקרים מסוימים, ולזה אנחנו נקרא, אני לפחות אקרא לזה bio-inspired. זאת, זה, נדבר... מה אנחנו רואים? מה אנחנו רואים בתמונה? אתה מתקיל אותי, בוא נעבור לשאלה אחרת. אבל אתה אומר, זה צפרדע מכנית ש... כששולפים ביומימיקרי בגוגל, זה אחת התמונות היותר מרשימות שאני נתקלתי בה. אני יכול לומר שלמשל, דווקא הכפתורי הצמדה האלה, אני לא יודע מה הם עשו כאן, ויכול להיות שזה סתם אילוסטרציה אגב, אבל למשל, כפתורי הצמדה כאלה זה נושא שיש עליו ביומימיקרי, גם סקוטש למשל, זה ביומימיקרי, הסקוטש הזה שאנחנו משתמשים בו, כל הרעיון הזה של אדהיזיה בין משטחים עם המון המון שטח בעצם, זה בא מהטבע, מכל מיני צמחים, וגם הרעיון הזה של סממיות עם כפתורי הדבקה כאלה, של יד שנפתחת ומייצרת שטח פנים ענק, זה גם רעיון די דומה, וגם אותו אפשר לראות בביומימיקרי. אז הנה, יצאתי מהשאלה באלגנטיות, חמקתי. אז הנה הביומימיקרי שלנו, לפני שאני אספר עליו, כמו שאתם רואים, הוא לא מעופף, והוא שוקל קרוב ל-100 קילו, בניגוד לעטלפים, אז תכף אני אסביר מה כאן כן מחכה את העטלפים, בסדר? לא הכל כאן מחכה את העטלף. אני רק אגיד שאת הפרויקט הזה הוביל איתמר אליקים, שהיה סטודנט לתואר שני, והוא בנה את כל מה שאני אספר לכם עליו היום, וזה היה פרויקט בשיתוף פעולה עם מהנדס, עם חוקר בהנדסה אצלנו, דוקטור גבור קושה. אז מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים את הרובאט, כן, שאני מעדיף את השם האנגלי שלו, הוא זכה על התרגום רובוט הלב, קצת פחות, קצת עילג לטעמי, אבל הכי קרוב שאפשר, ויש לנו פה רכב בעצם, כשהדבר החשוב זה הסנסור, אוקיי? אני מחכה את הסנסור, אני חוקר חושים, אני רוצה לבנות חוש כמו הטלף. כל הגלגלים, זה שהוא לא מעופף, אנחנו נדבר על זה בסוף, אבל פחות מטריד אותי, אוקיי? אז מה יש לנו מבחינת הסנסור? יש לנו פה רמקול, אתם רואים כאן את הדבר השחור הזה באמצע, והרמקול הזה הוא מחכה את הפה של הטלף, הוא כמו פה, הוא קצת יותר גדול, לצערנו, והוא משדר תדרים אלכוהוליים, לא אמרתי את זה, אבל מרבית הטלפים משתמשים בתדרים גבוהים, אלכוהולי, זה אומר שאנחנו בני אדם לא שומעים, כמו אולטרסאונד, שעושים איתו הדמיה בבטן, נכון? לראות אם מישהו בהיריון למשל, אז זה או מישהי, אז זה מה שאלכוהול אומר, תדרים גבוהים, בלי להיכנס יותר מדי לפיזיקה, האוזן האנושית לא שומעת, אבל זה קול לכל דבר, אוקיי? לכל דבר. חיות אחרות יכולות לשמוע את זה, חוץ מהטלף? מעניין, בעיקר יונקים קטנים, קשור לאבולוציה של האוזן שלהם, חולדות למשל, מרבית היונקים הקטנים יכולים לשמוע אולטרסאונד, וחלקם אפילו לייצר קולות באולטרסאונד. אגב, כולנו יכולים לייצר אולטרסאונד, כן? הרבה פעמים עושה את ההדגמה הזאת, יש לי מכשיר שמגלה אולטרסאונד, אם תעשו את הדבר הזה, אתם תגלו שיש הרבה אולטרסאונד בקליק הזה, למרות שאתם שומעים רק את הסאונד, בלי האולטרה. כן, אבל אם הייתי שם פה מכשיר, הייתם רואים את האולטרה. רגע, אבל מה זה אומר האולטרה? תסביר רגע מה זה אומר האולטרה, אנחנו שומעים את הכל. אני צריך להיכנס לפיזיקה ממש על קצה המזלג, אין לי פה איור, אבל גל, כולם יודעים איך, כולם מדמיינים איך נראה גל, נכון? משהו עולה ויורד, תונד, אפשר לצייר אותו גם ככה, הולך אחורה, ימין, השמאל, אחורה, קדימה, והאוזן שלנו שומעת, עכשיו, התדר של הגל הוא המהירות של התנודה, כמה פעמים בשנייה הדבר הזה מתנודד, אוסילייטס, כן, ימין, השמאלה. כשהדבר הזה עובר את ה-20,000 פעמים בשנייה,
אנחנו קוראים לו אולטרסאונד. למה אנחנו החלטנו? אנחנו, כל ההגדרות הן תמיד מנקודת מבט שלנו, של בני האדם. מה שאנחנו לא שומעים, אנחנו קוראים לו אולטרה, מלמעלה. מה שאנחנו לא שומעים מלמטה, אנחנו קוראים לו אינפרה. נכון? אותו דבר, אולטרה סגול ואינפרה אדום. אוקיי? זה פשוט גלים או מאוד מאוד מהירים, נגיד התנודה היא מאוד מאוד מהירה, או מאוד מאוד איטית, וכל מה שמעבר לגבולות שלנו, אנחנו נותנים לו שמות מיוחדים. אבל אין לזה משמעות אמיתית פיזיקלית מהבחינה הזאת. זה לא שונה מכל. האוזניים של הרובוט הלב שלנו, כן, הם שני הדברים האלה שאתם רואים כאן, בעצם שני מיקרופונים שגם יודעים לקלוט אולטרסאונד, יודעים לקלוט תדרים אלכוהוליים, ומהבחינה הזאת הסנסור שלנו מאוד דומה, הוא מחכה את ההתלף, כן? איפה נגיד שהייתי רוצה לבנות מכונה שהיא ביו-אינספיירד, כן? ולא ביו-מימטיק, שהיא מקבלת השראה מההתלף, אבל טובה יותר מההתלף, הייתי יכול לבנות מכשיר ועושים את זה עם 20 אוזניים, נכון? למה לשים רק 2? זה שהאבולוציה הסתפקה בשתיים, יש לזה שיקולים, אבל אני יכול לבנות משהו יותר טוב מזה, הייתי יכול לשים 10 פיות, נכון? הייתי יכול לשים פה המון המון רמקולים. אז לא, אני רוצה להיצמד למה שהתלף מסוגל לעשות, ולבדוק מה אני יכול לעשות באמצעות זה. עכשיו, בוא נדבר על המשימות. בעצם הרובוט הלב שלנו, אנחנו רוצים שהוא יסתובב בעולם, במקום שהוא לא ראה מעולם, לא ראה במרכאות, כי הוא משתמש רק בקול, כן? לא שמע מעולם, אם תרצו, וימפה את הסביבה הזאת. אז קודם כל צריך לפתור את הבעיה, לפני שהוא מתחיל לבנות מפה, צריך לפתור בעיה יותר בסיסית, שהיא איך הוא לא ייתקע, כן? למנוע ממנו להתנגש בדברים פשוט, נכון? אז אנחנו משתמשים, מכיוון שזה לא הדבר העיקרי שאנחנו ניסינו לפתור בעבודה הזאת, אנחנו משתמשים בשיטה מאוד פשוטה, לפעמים קוראים לה תנועת ג'וק, אגב, גם אותו רובוט שואב אבק שתיארתי מקודם עושה משהו דומה, כלומר, הנה אתם יכולים לראות כאן את הסכמה של קבלת ההחלטות, אם הרובוט שלנו, נגיד שהוא פונה כאן והוא רואה את ה... כשאני אומר רואה, הכוונה היא שהוא מקבל הד, הוא קולט גל קול שחוזר מהצמח הזה, אז הוא זז עוד חצי מטר ימינה, בודק אם המעבר פנוי, אם כן, אז ממשיך, אם לא, כן, אז הוא זז עוד חצי מטר, אם עדיין לא פנוי, הוא זז עוד חצי מטר, כן, ואם זה פנוי, אז הוא בעצם עוקף אותו, כן. אם לא, בשלב מסוים הוא ימשיך ללכת ישר. אז שוב, זה אלגוריתם מאוד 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 פשוט, שכל מה שהוא שואל זה האם עדיין יש מכשול לפניי, אם כן, אני אמשיך לבדוק, בשלב מסוים אני מתייאש, וזה רק נועד לאפשר לי לנוע בסביבה מבלי להתנגש בדברים. אוקיי? זה הדבר הראשון שהיינו צריכים לפתור בעצם, כדי שהרובוט הלף יוכל לנוע בעולם. כמו שכבר הבנתם... אתה יודע שזה קורה לי הדבר הזה בדיוק עם לגו. אני כזה הולך... הולך, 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 בום, דורך הלגו. בלילה. זה כאב ממש, זה כמו לידה, זה אותו כאב פחות או יותר. שאתה גם לא יכול לצעוק. קרה לי גם. לא רוצה להעיר אף אחד. קורה לי בלילה כשאני הולך, נכון, כשאני הולך לתת, להחדיר מוצץ, ומישהו שם לי לגו בדרך. ואז, אגב, אתה עושה משהו דומה לניווט ג'וק כזה, של לבדוק, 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 לבדוק. למדתי מג'וק המחמד שלי. בדיוק. הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות בעצם, וכאן זה אולי הדבר הכי מסובך שאני אסביר היום, השקופית הזאת, אוקיי? אז אל תתייאשו אם היא מייאשת. אנחנו צריכים, כשאנחנו קולטים הד, אנחנו צריכים לדעת שני דברים לגביו. אם אני רוצה לבנות מפה, תחשבו שנייה, אתם רוצים לבנות מפה, יש לכם דף, אתם משתמשים בראייה, אתם מסתכלים, אתם צריכים לדעת איפה דברים נמצאים ומה הם הדברים האלה, נכון? זה שני הדברים. אז עכשיו אני אדבר על האיפה. ואת האיפה, בכל, אני עושה בזכות זה שיש לי שתי אוזניים, אוקיי? אתם רואים פה שלושה איורים, יש לי עצם משמאל, עצם מימין, עצם מלפנים, ותמיד יש לנו שניים, למה? אוזן ימין, אוזן שמאל, כחול אוזן שמאל, אדום אוזן ימין, אוקיי? כשאנחנו קולטים גל קול, גם עכשיו כשאתם שומעים אותי, יש, אני לא יודע כמה רמקולים יש למחשב שלכם, אבל נגיד שיש לו שני רמקולים ואתם יושבים בדיוק ממול, אז גל הקול מגיע לשתי האוזניים שלכם בו זמנית. אבל אם תעשו את הדבר הזה, תפנו את הראש ימינה, כן? או תפנו את הראש שמאלה, אוזן ימין תהיה עכשיו קרובה לרמקול, אז הקול יגיע קודם לאוזן ימין, ואחר כך לאוזן שמאל. וכשאנחנו כבני אדם משתמשים גם בהפרש הזה בין האות שמגיע לימין ולשמאל, כדי להגיד איפה עצמים נמצאים. בסדר? זה מה שהאיור הזה מנסה להמחיש בצורה קצת יותר מדויקת. תראו כאן, ההד חוזר מלפנים, אז אוזן ימין ואוזן שמאל קולטות אותו באותו זמן, בו זמנית.
כשההד מגיע משמאל, אז תראו, יש פה הפרש זמנים קצר, בכוונה זה קשה לראות את הפרש הזמנים, תראו, הכחול מגיע קצת לפני האדום, כן, כמה קצת, כאן כתוב 500 מיקרושניות, אוקיי? אז הפרש הזמנים, לא משנה המספר, הוא מאוד מאוד קטן, הרובוט הלב וגם המוח שלנו צריכים למדוד זמנים בהפרשים מאוד מאוד קצרים בעצם, למעשה הרבה יותר קצרים מזה. אם תחשבו רגע, אולי חלקכם כבר הבין, בעצם המרחק בין שתי האוזניים, נכון? הוא זה שיגדיר את המרחק, את הזמן, את הפרש הזמנים, וכמה שיש לנו ראש גדול, אנחנו למשל חיות עם ראש גדול, ככה יהיה לנו קל יותר, כי ההפרש יהיה גדול יותר. בסדר, האיור הזה מראה עוד משהו, כאן יש קו מקווקו וכתוב עליו משהו, הרובוט הלב והתלף, זה משהו שאנחנו לא יכולים לעשות, כן? את זה אנחנו גם עושים, מה שהסברתי קודם. מה שאני מסביר עכשיו, רק התלפים יכולים לעשות, וזה למדוד את הזמן שחולף בין השידור, מעשה אמרתי את זה כבר בשקופית השנייה, ועד הקליטה, ולפי הזמן הזה, עם הידיעה של מהירות הקול, אנחנו יודעים מה המרחק. כלומר, מה שכתוב פה, אני אסביר שוב, אם הד חוזר, כאן כתוב 6 מילי שניות, כן, אם הד חוזר אחרי 6 מילי שניות, אז אנחנו יודעים שהמרחק של העצם הוא בערך מטר. תחברו את שני הדברים האלה ביחד, אנחנו יודעים את המרחק, אנחנו יודעים את הכיוון, אנחנו יודעים איפה העצם. פתרנו את הבעיה הראשונה, וזו אולי הייתה הבעיה הכי קשה לפתור אותה, פתרנו את הבעיה הראשונה. אגב, למה זה כל כך קשה? כי כשהתלף משדר, וכשהרובוט הלף משדר, אז נקלטים המון עדים. ואיך אתה יודע מה ההד הכחול ומה ההד האדום? אוקיי, אתה צריך איכשהו להתאים, אני לא אכנס לאיך ממש עשינו את זה, זו הייתה הבעיה הכי קשה שלי, תמר. אני יכול רגע לשאול, אני רוצה רגע לשאול שאלה על השקף הקודם. כן. אמרת קודם שבאמת למה להשתמש רק בשתי אוזניים, אם אנחנו יכולים להשתמש ב-20. בכמה אוזניים, או אתה יודע, בכמה קולטים אתם משתמשים ברובוט התלף שלכם? אז הרובוט התלף הוא ביומימטיק מהבחינה הזאת, הוא חקיין, ולכן אנחנו רוצים לשאול כמה אנחנו יכולים לעשות עם 2. אגב, זו שאלה מעניינת אבולוציונית, למה האבולוציה לא דחפה 10 אוזניים? בסדר? יש הכבישים שיש להם 10 עיניים למשל. כשאנחנו בונים היום כל מיני אפליקציות, כן? אנחנו בונים כל מיני מכשירים שבאים למשל בחקלאות, להשתמש בסונר, להשתמש בהדים, כדי למשל לעמוד כמות של פרי, אז למשל יש לנו מכשיר, שאנחנו שמים אותו בחממה, הוא מקליט הדים, והוא אומר כמה פלפל יש בחממה. כאן אנחנו לא, מכיוון שאנחנו לא רוצים ללמוד מה התלף מסוגל לעשות, אלא אנחנו רוצים לבנות משהו הכי טוב שאפשר, אז למשל אנחנו משתמשים ב4 רמקולים ו8 מיקרופונים, ויכולנו גם לשים יותר, אם זה כבר עניין של מגבלה טכנולוגית. כן, זה מאוד תלוי מה אנחנו עושים לעשות, לחכות את התלף וללמוד ממנו, או לבנות את המכשיר הכי טוב שאנחנו מסוגלים. יש לי עוד שאלה שהגיע עכשיו מנועה, כן. היא אומרת, כן. אם אתה זורק איזשהו קול, לא תמיד אתה מקבל הד חזרה, איך הרובוט הלף יודע להתמודד עם זה? בעיה מרתקת, זה קצת דומה לבעיה שהצגתי מקודם, הפוך, כן? אמרתי מקודם מה קורה אם אתה מקבל המון קולות, איך אתה יודע לעשות את פעולת האסיינמנט, כן? להגיד זה וזה, זה אותו קול בשתי האוזניים, אם אתה לא מקבל בכלל קול, נגיד שקיבלת רק באוזן ימין, יש לך בעיה. אני אספר לכם אנקדוטה דומה לזה, שלא תכננתי לדבר עליה, אבל היא מתאימה לשאלה, איך התלפים מזהים מים? תלפים מזהים מים באמצעות הסונר, על פי זה שלא חוזר הד. כשאתה משדר גל קול אל מים, אוקיי, תסתכלו מה אני עושה עם הידיים, אז גל הקול, אני מקווה שאתם רואים, גל הקול פוגע במשטח, ומכיוון שהמשטח הוא חלק, נגיד שהמים חלקים, גל הקול לא חוזר אל התלף, אלא מוחזר הלאה. זה כמו להסתכל על מראה מהצד, לכו למראה, תסתכלו מהצד, זה אותו דבר בדיוק. גל האור לא חוזר אליכם, אתם לא רואים את עצמכם, אתם בעצם לא רואים כלום, כן? אם יש משהו בצד השני, אתם תראו אותו, אבל בכל זה לא יקרה, כי אף אחד לא צועק מהצד השני. אז בעצם אנחנו יודעים שהתלף משתמש באין החזר הזה, בדיוק מה שנועה שאלה, כדי לדעת שזה מים. איך אנחנו יודעים את זה? עשו ניסוי שבו שמו משטח חלק לגמרי, לא מים, משטח חלק, שבדיוק עושה את אותו אפקט, לא מחזיר את ההד, והראו שהתלפים מנסים לשתות מהמשטח הזה, אוקיי? הם יורדים שוב ושוב ומנסים לשתות, כי מבחינתם זה נשמע כמו מים, ולכן זה כנראה מים. אז הסברנו איך התלפים ממפים מבחינת מיקום, איך הם יודעים מה המיקום של העצמים, אני חושב שהסברתי, והדבר השני שאנחנו רוצים להגיד זה מה עם העצמים, האם יש לי צמח, או האם יש לי קיר, למשל מולי. ואתם יכולים לראות באילוסטרציה הזאת, אתם רואים הד שציירנו, הד של קיר, והד של צמח, והמטרה של האילוסטרציה, מבלי להיכנס ממש לפרטים, זה שתראו שיש הבדל ביניהם, אוקיי? ההדים חוזרים מכל הקיר, או מכל מיני עלים בצמח,
וזה מייצר כל מיני הבדלים שאפשר, סטטיסטיים שאפשר ללמוד אותם, אפשר להסתכל על התדרים ולהגיד, פה יש קצת יותר עוצמה בתדר הזה, פה יש קצת פחות עוצמה בתדר הזה, ומה שעשינו במחקר הזה, זה מאוד מקובל היום, זה להשתמש ב-AI, ב-Artificial Intelligence או ב-Machine Learning, כן? זה לקחת מה שנקרא רשת נוירונים מלאכותית, שזה מין חיקוי מתמטי של מוח, כן? אני יכול לומר של מוח ולא של המוח, זה לא המוח שלנו או משהו כזה, זה אלגוריתם מתמטי שמדמה פעולה של תאי עצב של נוירונים, והיופי באלגוריתמים האלה זה שאפשר לאמן אותם, כלומר אפשר להגיד להם, להגיד במרכאות, תראו, זה הד של צמח, זה הד של צמח, זה הד של צמח, ואז מנגד לתת להם אלף עדים ולהגיד זה לא צמח, זה לא צמח, לא צמח, ואם באמת יש הבדל סטטיסטי, אז הם ילמדו אותו, אוקיי? ואז אפשר עכשיו לתת להם הד חדש, שהם לא ראו אותו אף פעם, כמו בסביבה שאף פעם לא היית בה, או שהרובוט אלף לא היה בה, ובתקווה הם יצליחו, האלגוריתם יצליח לסווג ולתת לנו את זיהוי העצמים. אז ככה עשינו, ובאמת, שוב, מכיוון שזה היה פרויקט מאוד גדול, שהיו לו המון רכיבים, וכל אחד מהם אמרנו, אנחנו רוצים להצליח, אבל לאו דווקא לבנות את הדבר הכי טוב, אז הסתפקנו בסיווג פשוט שבין צמחים ולא צמחים. תכף תראו גם למה זה טוב, לא נכנסנו לסיווגים יותר עדינים, זה דברים שאנחנו עובדים עליהם היום. אז יש לי עוד שאלה, כן. שהגיע מאיטל דביר, כן. הוא או היא, אני לא יודע, שואלים, אם הזיהוי של העדים זה דבר שהוא די מורכב, האם אפשר ממש להגדיר את זה כשפה שלמה? אוקיי, סתם אני תוהה אם זה פרופסור טל דביר, אז הזיהוי של העדים זה, האם אפשר להגדיר את זה כשפה? תראו, תראה, טל, תראו, שפה בדרך כלל, כן, יש לה הגדרות מאוד מסוימות, יש לזה הרבה ויכוחים, ובדרך כלל הגדרה תהיה שהיא משמשת לתקשורת. אז אני חושב שהכוונה בשאלה הייתה ברמה, אז לא הייתי אומר, לא הייתי משתמש במונח שפה, נגיד ככה, בשביל לא להכעיס מדעני שפה, אבל להגיד שזה עולם מאוד מאוד מורכב, ושאפשר כאן לבנות סיווגים, שזה אולי מקביל למילים באיזשהו מקום, ואפשר להסתכל על רצפים, שזה אולי מקביל לתחביר, אז כן, אפשר למצוא הרבה מאוד מקבילות, ואני אגיד גם שיש כאלה שמדברים על סונאר, שאתה לפעמים על אקולוקציה, כעל self-communication, יש אפילו כאלה שאומרים את זה, שזה בעצם תקשורת עם עצמך, אתה משדר וגם קולט חזרה את ההחזר, ואז אולי אפשר לחשוב על זה כעל תקשורת נגיד, ולא שפה. זה כמו בדיחות שאני מספר לעצמי ורק אני צוחק מהם. כן, קרה כבר כמה פעמים היום. זה בזום תמיד ככה, זה מבאס רצח, מקבל פידבק שלי. לא, זה מה, אני רואה את החבר'ה, הם בסדר, הם נהנים. תתעודד, כן. חבר'ה, לחייך קצת, למה אתם כאלה רציניים? מה קרה? בדיוק. חייכו, טיפה. אז הזום הרג את ההומור, זה אין ספק, בהרצאות. אז אני מראה לכם פה איזושהי אילוסטרציה כזאת, שאנחנו מנסים לחבר את הדברים. הראיתי איך אנחנו מוצאים מקומות, הראיתי איך אנחנו אומרים מים בעצם, לא מקומות עצמים, סליחה, ואני מראה פה איזושהי אילוסטרציה שהרובוט נוסע, הוא אוסף עדים, בכל הנקודות הירוקות הוא בעצם משדר, אוסף עדים, ואלה העצמים שהוא זיהה. כל פעם שאתם רואים נקודה כחולה, הוא מזהה, ולאט לאט אתם רואים, הוא בונה, הוא מחבר את הנקודות לעצמים, ומתחיל לבנות בעצם מפה. אנחנו עדיין לא יודעים מה העצמים, אבל הנה מפה שהרובוט בנה, הוא מסתובב פה בגן הבוטני של אוניברסיטת תל אביב, תראו, זה די ארוך הדבר הזה, תראו כאן, זה 1 מטר, כלומר, הוא נוסע פה 30 מטר בערך, חממה ענקית עם צמחים, ובצהוב, מעל, כן, אתם יכולים לראות, זה חצי שקוף, בצהוב זה העצמים שהרובוט זיהה. כל הצהובים האלה הוא זיהה, אתם רואים שזה די דומה, הוא קצת מפספס, אבל זה די דומה לבקראונד, לדבר האמיתי, והצבעים השונים, זה כבר מייצג את הסיווג, את הזיהוי של העצמים. כשהוא שם ירוק, זה אומר שזה צמח, כשהוא שם טורקיז, זה אומר שזה לא צמח מבחינתו. אוקיי, הרובוט לפעמים טועה בעצם. הדבר האחרון שהרובוט עושה... באיזה מהירות הוא נוסע? יפה, אז כל הנושא המכני הוא בושה. אוקיי, אני אגיד את זה ככה, נשים את זה לשולחן, כי תכף אתם תראו את זה זאת ההתחלה, ככה מתחילים, יוסי, למה בושה? וזה לא עניין אותי, אתם מבינים? אני יכול להאשים את גבור השותף, סתם, גבור עושה עבודה נהדרת, אבל האתגר שלנו פה היה לחכות את הסנסור, מצידי שהוא ילך במילימטר לשעה, אוקיי? האתגר היה לראות האם אני יכול לעשות את זה סנסורית, אתם תכף תראו סרטון של הרובוט נוסע, בעצם מה שקורה, סליחה, אפשר לראות את זה כאן, זה שהוא נוסע עוצר, נוסע עוצר, נוסע עוצר, למה? לא כי זה כי אנחנו פחות טובים מהטלף, לא כי זה מה שהטלף צריך לעשות או משהו כזה, כי אתם תראו
שהפה שלנו, אתם זוכרים, אמרתי את זה בהתחלה, הפה שלנו גדול, בסדר? זה גם קצת פיזיקה, ולכן הזווית הראייה שלנו צרה יחסית לזו של הטלף, ולכן הרובוט שלנו בכל נקודה, כדי שנהיה דומים לטלף, הוא מסתכל ימינה, ישר, שמאלה, אוקיי? וכל הדבר הזה מאוד מאוד איטי ומאוד מאוד מעט אותנו, כאמור, כמו שאמרת, באב הטיפוס הראשון, זה לא כל כך שינה לנו, כן? אתם תראו בסוף, אנחנו נסים לעשות את זה היום הרבה יותר מהיר, מה שעניין אותנו כאן זה הסנס, החישה, האם אנחנו יכולים מבחינה חושית לפתור את הבעיות בעצם. אתם תראו עכשיו, ואתם תכף תראו את זה בסרטון, אני מציג עכשיו דילמה שאני קורא לה decision making, הרובוט מוצא את עצמו במקום שהוא חסום משני עברים, אני מתנצל על הלואו-טק, אתם יכולים לראות פה את הקטנוע של איתמר חונה אפילו, של הסטודנט, וכאן פתוח, כי כאן יש איזשהו שיח, נכון, שהוא יכול לעבור דרכו, ומה שהרובוט עושה, ונקודה חשובה, לא השתמשתי עדיין במילה הזאת, הרובוט הלף הוא אוטונומי לחלוטין, כלומר, אנחנו לא שולטים בו, הוא עושים, יש לו פה מחשב, אתם יכולים לראות את זה, כן, והמחשב הוא המוח, הסונר הוא החוש, והוא מאבד את זה ומחליט החלטות לבד. וכאן ההחלטה הנכונה היא לפנות שמאלה, נכון? כי קדימה אי אפשר, ימינה אי אפשר, אפשר להסתובב, אבל זה לא משהו שהוא מתוכנת לעשות, אז ההחלטה הנכונה היא לפנות שמאלה, ובואו נראה תכף בסרטון, האם הוא מצליח לעשות את זה. יש שאלות לפני שאני מראה את הסרטון, יובל? לא, אפשר להראות את הסרטון, ואחרי זה יש עוד כל מיני שאלות שאחרי הסרטון. מעולה, אז אני מתחיל לנגן את הסרטון, אני מקווה שאתם שומעים אותי תוך כדי, בדקנו את זה מקודם ושמעו, אתם רואים עכשיו את הרובוט הלף נוסע בחממה, אותה חממה שראינו מקודם, אתם רואים אותו עוצר, אתם מבינים כבר מה קורה, התמונות כאן זה רק בשבילנו, יש עליו מצלמה רק כדי שאנחנו נוכל להגיד, הוא היה פה, הוא היה שם, אוקיי, הרובוט עצמו לא משתמש במצלמה בכלל, מה שהוא כן משתמש בו זה הדים, כאן אתם רואים את ההדים, אתם רואים בכחול את ההדים, אוזן שמאל, אוזן ימין, מאוד דומה למה שראינו, ובצד ימין אתם רואים את המפה שנבנית בזמן אמיתי, תוך כדי שהרובוט נוסע. אתם רואים כאן כשהוא סיים למפות, זאת המפה שנוצרה, ומי שיסתכל טוב על החממה רואה שזה קצת מזכיר את ה... לא קצת, הרבה מזכיר את החממה. אתם רואים פה את השביל בין השיחים שהרובוט מיפה. אגב, שוב אני אומר, זה הכל מבוסס על קול. קול בקוף, כן? הרובוט יכול היה גם להשתמש במצלמה ולחבר את שני הסנסורים ולהשיג מיפוי עוד יותר טוב. והנה קבלת ההחלטות הזאת שתיארתי מקודם, הרובוט מגיע למבוי סתום, הוא אוסף עכשיו הדים משמאל, מלפנים, מימין, הוא מריץ את ההדים האלה דרך הרשת, רשת הנוירונים המלאכותית, זאת שבעצם תיארתי לפני כמה שקופיות, והוא מקבל החלטה, הוא שואל איפה פתוח, איפה יש צמח שאני יכול לעבור, הנה הצמח בצד שמאל, הוא קיבל החלטה נכונה, תראו תכף שהגלגלים, כמו שאמרתי, המוטוריקה שלו קצת פחות חזקה מהסנסוריקה, הוא מתקשה לעבור, אבל הוא יעשה עכשיו עוד מאמץ קטן, ויעבור וימשיך הלאה. אז הוא קיבל בעצם את ההחלטה הנכונה. אז זו הייתה בעצם, זה הסרטון שמחבר ביחד את כל מה שתיארתי לכם, ויש לי עוד סרטון. רגע, אל תפעיל, רגע, אתה מפעיל אותו? אתה רוצה לשאול קודם? כן, רק שאלה אחת. סתם שאלה כזאת, אתה יודע, אם מישהו עומד ליד הרובוט הזה וצועק, עושה קולות, כל מיני, זה יכול להשפיע עליו? שאלה מעולה. עוד אחד מהיתרונות של שימוש באולטרסאונד, נכון, חרשנו מקודם את הנקודות של אולטרסאונד, זה שהוא, איך לומר, הוא מכוון, כן, על התדרים האלה. כלומר, אם מגיע רעש בתדר נמוך, רוב הרעשים בעולם הם בתדרים נמוכים. מנוע שהולך, או אפילו הליכה של אדם, או צעקות, רוב הדברים האלה, הרובוט הלף מתעלם מהם לחלוטין, אוקיי? זה שיהיה רעש בתדר גבוה זה דבר נדיר, כן? יחסית. לא אמרתי את זה גם, אבל תדרים גבוהים בדרך כלל מתפשטים פחות. תחשבו על זה, כשאתם מגיעים לאיזשהו קונצרט, הופעה, מה שאתם שומעים מרחוק זה את התדרים הנמוכים, את הבאסים, נכון? התדרים הגבוהים בדרך כלל לא הולכים רחוק, ועוד יותר, לכן עוד יותר קשה להפריע במרכאות לרובוט הלב וגם לתלף, אבל כמובן שאם מישהו ישים רמקול וישדר אולטרסאונד, או יעשה דברים כאלה מאוד קרובים למיקרופון, בהחלט הוא יכול לשבש, זה נקרא חסימה, הוא בהחלט יכול לשבש את הרובוט הלב, ויש אפילו בטבע, בואו נחזור שנייה לטבע, יש אשים, כן? פרפרי לילה לפעמים מה שנקרא, שעושים קולות מאוד חזקים בתדרים של התלפים, ויש יגידו אפילו משבשים את ה... את הסונר של הטלף, חוסמים אותו בעצם, מונעים ממנו לתפוס אותם. אני רוצה להראות לכם עוד סרטון קצר, שהוא בעצם העתיד, אוקיי? ראינו גוש כבד וגדול ומסורבל, ועכשיו אני מראה לכם רחפן ששוקל כמה גרמים, נקרא Crazy Fly, שהתקלנו, התקלנו עליו, סליחה, שני מיקרופונים בעצם,
אין לו עדיין פה, הוא כרגע רק, כן, הוא עטלף אילם אם אתם רוצים, ומה שאתם תראו, אתם תשמעו קליקים כאלה, אתם לא תראו את זה, הסרטון עוד לא, אנחנו צריכים לערוך אותו קצת יותר טוב, אבל רואי, הסטודנט שבעצם מוביל את הפרויקט הזה, הוא מייצר קליקים אולטרסוניים ומזיז את היד שלו, ואתם תראו, ושוב, הכל אוטונומי, אתם תראו שהרחפן, או יותר נכון, החיישן, כן, המוח של הרחפן מזהה את הכיוון ופונה, ופונה אל הכיוון של הכל. אוקיי, בואו נראה את זה, עולה להעביר, זה הכל ממש כמו עדיין שני. באינסטנט, כן, כמעט בזמן אמיתי, פונה אל הכיוון הנכון, עושה את כל העיבוד הזה שדיברנו, השקופית המסובכת הזאת שהראיתי לכם, והרעיון שלנו הוא שהדבר הזה כבר יוכל לעוף ביחד עם הטלפים, אולי, זה משהו שנבדוק בקרוב, יוכל לעוף בקבוצה, כמו הטלפית, כן, של כמה רחפנים כאלה ביחד, ואולי בהמשך גם לעשות מיפוי, כמו שהרובוט הלף בעצם עושה כבר עכשיו. זהו, אני סיימתי בעצם את ההרצאה, ועכשיו יש לנו זמן לשאלות, אני חושב. מעולה, מעולה. אז קודם כל תודה, אני לפני השאלות רק רוצה לשאול אותך, איך בכלל הגעת לתחום הזה? ועוד שאלה אחת, כשהיית ילד, מה חשבת שתהיה, שתהיה גדול? חשבתי שאני אנחה פודקאסטים בהיסטוריה לילדים. אהה. האמת היא ש... מי זוכר, אבל לא, בשאלה מאוד מוקדם, מאוד אהבתי חיות, והיה לי ברור שאני אעשה משהו עם חיות, וזה עונה בעצם על שתי השאלות, וכשהגעתי לתואר הראשון עדיין, אתה יודע, רציתי להיות וטרינר, רציתי להיות, אני יודע מה, מגלה חיות, צלם חיות, כל מה שאפשר, ובאיזשהו שלב, בתואר הראשון ככה התחלתי להתכוון למחקר של חיות, ואחר כך כשהתחלתי ללמוד גם פיזיקה, אז לחיבור הזה ביניהם, וזה בעצם מה שהביא אותי למחקר של סונאר של הטלפים, והיום גם לאפליקציות, כן, לא חשבתי, אני אולי יכול להגיד אנקדוטה על זוג, כשעשיתי דוקטורט בגרמניה עשיתי את זה, וחקרתי מה הטלפים עושים עם קולות, כן, מאוד דומה למה שראיתם עכשיו, הסתכלתי על ההדים במחשב, ואמרתי, האם אפשר לחלץ מידע, לא חלמתי שזה שימושי, תמיד צחקנו למה זה טוב הדבר הזה לשום דבר, הגעתי לארץ, כל המוח החתרני של המהנדסים בארץ, אמרו לי, בוא נעשה עם זה חקלאות, בוא נעשה עם זה דברים אחרים, ומשם כל השיתופי פעולה האלה שהצגת היום בעצם. אז בוא תספר לנו רגע, למה משמש הרובוט הלף הזה היום? מה עושים איתו ממש תכלס היום? כן, אז שאלה טובה מאוד, כי התשובה, נגיד, הלא פוליטיקלי קורקט, היא כלום בעצם. כשאנחנו עושים מדע, אני תמיד מדגיש את זה, אנחנו עושים מדע בסיסי, אנחנו שואלים שאלות מתוך סקרנות וניסיון להבין, ולאו דווקא למה זה טוב. ופה רצינו לשאול מה אפשר לעשות, האם אנחנו יכולים לבנות אלגוריתם שעד כמה שאנחנו מבינים עובד כמו הטלף, ובעצם ממפה את הסביבה, ולא אכפת לי למה זה טוב. אז עשינו פה מה שנקרא, הייתי קורא לו proof of concept, כן? הראינו שאפשר לעשות את זה, אפשר עכשיו לקחת את זה למשל, כמובן שאנחנו תמיד חושבים כן למה אפשר לעשות עם זה, אפשר לקחת את זה למשל לכל הנושא של ניווט רובוטי, שהזכרתי כבר, למשל הרומבה שלנו, או נגיד הרובוט השואב, הוא לא מלוות כמו שצריך, אוקיי? עכשיו, אנשים שמים עליו מצלמות, שמים עליו לייזרים, למה שלא נשים עליו סונאר? לסונאר יש יתרונות גדולים, לא במקום, בנוסף. אפשר לדמיין רובוט שנע מתחת ל... אפשר לדמיין רובוט שנע במחילות, זה תמיד או תעלות, נכון? או מנהרות, סליחה, זה תמיד אטרקטיבי בישראל, אבל אפשר לדמיין רובוט שנע מתחת להריסות של בית שנהרס ברעידת אדמה, שאדם לא יכול להיכנס, חשוך שם גם, אז מצלמה לא כל כך עוזרת, והנה הניווט שתיארנו עכשיו הוא מאוד חשוב, כי נגיד שהרובוט נגיד, למשל שהרובוט מצא מישהו שצריך לחלץ, אז הוא חייב למצוא את הדרך חזרה עכשיו, הוא חייב להגיד לבן אדם איפה נמצא האדם הזה, אוקיי? אז לכן זה מאוד מאוד חשוב. בפועל היום אנחנו, כמו שרמזתי במהלך ההרצאה, בשיתוף פעולה מאוד פורה עם אביטל בחר, חוקר ממכון וולקני שמתמחה ברובוטיקה חקלאית, אנחנו בעיקר עוסקים היום דווקא ברובוטיקה חקלאית, ופחות בניווט, שזה מה שדיברתי עליו היום, ויותר בסיווג הייתי קורא לזה, נכון? הרכיב של הרובוט שיודע להגיד מה זה ומה זה, אז אנחנו משתמשים בו היום הרבה כדי להגיד למשל כמה פרי, רמזתי מקודם, למשל אנחנו משתמשים בו כדי להגיד איפה הענבים בקרם, ממש יש לנו משהו שעושה את זה, אנחנו מנסים להגיד משהו דומה עם תמרים, קצת יותר קשה, אנחנו עכשיו מתחילים פרויקט אביטל ואני ששואל האם אני יכול לגלות מוקדם,
כששדה מותקף על ידי מזיק, נגיד שיש עכשיו התקפה של חרקים על שדה, משהו מאוד מאוד חשוב, תחשבו על מזון וכמה יש לנו בעיה של מזון בעולם והאוכלוסייה גדלה וכולי, אחד הדברים הבוערים זה לזהות מתקיפים מזיקים על גידולים חקלאיים, ויכול להיות שהסונר יאפשר לעשות דברים מסוימים, לא תמיד הוא יותר טוב, דברים מסוימים יותר טוב עם מצלמות. איך אתם עובדים עם תמרים? הרי תמרים זה משהו שגדל מאוד בגובה. דווקא לקחת יפה, את הקשה מכל. תראה, בעתיד אפשר לדמיין רחפן, נכון? אפשר לדמיין בדיוק את הכלי הזה שעכשיו ראינו, שעולה לגובה בכלל. כשסיפרתי לשותפים הודים, או נגיד מתעניינים הודים, על הטכנולוגיה שלנו, אז אמרו לי, יש לנו שדות של, אני יודע, מאות קילומטרים, ואז כמובן, ושאי אפשר להגיע אליהם, שדות אורס, שדות תה, ואז דיברנו באמת על שימוש ברחפן, כן? אז לכן יש לנו עניין ספציפי ברחפן הזה גם בהיבט האפליקטיבי. בתמרים עשינו ספציפית את המחקר הזה בשיתוף פעולה עם מו"פ יוטבתה בערבה, יש להם כלי שאני עכשיו שוכח איך קוראים לו, אבל זה מין סולם כזה שעולה לגובה, הם ירגו אותי שאני לא זוכר את השם, ופשוט הסטודנט עומד עליו עם כל הסונאר הזה, שיש לו אגב יותר רמקולים ויותר מיקרופונים, כמו שאמרתי, לא שניים ואחד, ופשוט עומד בגובה של התמרים. ושלב, יש לו שאלה פה, הוא שואל, האם יש איזשהו פיתוח או תכנון שהרובוט יעבוד גם מתחת למים? זה מעניין, בעולם ה... אז קודם כל סונאר, באופן כללי, איפה אנחנו מוצאים סונאר? מתחת למים, נכון? בצוללות למשל, והסיבה לכך היא הטווח. הכרתי את זה מקודם, הסונאר באוויר, בתדרים הגבוהים, הוא מתפשט מעט מאוד, אפשר לראות, שוב, אני אומר לראות במרכאות, אפשר לראות עצם ממרחק של כמה מטרים בלבד באמצעות סונאר. לכן למשל למכוניות אוטונומיות סונאר לא מתאים. בסדר, יש לייזר, יש מקם, יש דברים אחרים. מתחת למים אפשר לראות הרבה יותר רחוק עם סונאר, מאות מטרים, יש אפילו יגידו קרוב לקילומטר, אז יש הרבה שימוש בסונאר, רובו סודי, רובו נעשה על ידי צבאות שונים, למשל גילוי של מוקשים, דברים כאלה. אנחנו יודעים שהדולפינים כמובן, או לוויתנים, צריך לומר יותר נכון, לוויתני שיניים, הם מומחים בשימוש בסונאר תת-ימי. אני, זה יותר ברמה של, יש לי שיתופי פעולה עם, נגיד, עם הצי בארצות הברית, אז זה יותר ברמה של להציג בפניהם את הטכנולוגיה ואת ההתקדמות שלנו, ושהם כבר ייקחו את זה ויעשו עם זה אולי שיפורים לדברים הסודיים שאני מניח שיש להם. מעניין, אז יש המון דברים, כאילו אתה יכול סתם לנחש איפה יהיה השימוש הפרקטי הראשון, בטח בחקלאות. בחקלאות כבר יש, אנחנו, as we speak, אני יכול להראות את תיבת האימג' שלי, ויש כמה חברות שאנחנו במסע ומתן מתקדם איתם על רכישת זכויות על הטכנולוגיה. כן, זה באמת אותי פחות מעניין להגיד איפה השתמשו בזה, יותר להוציא את הטכנולוגיה ולהראות מה הפוטנציאל. אני יכול להגיד לקהל הצעיר והמתעניין שסונאר הוא מאוד מאוד טוב בזיהוי צורה. בסדר, הוא פחות טוב בנגיד צבע, הוא לא טוב, נכון? הוא גם לא רואה לתוך עצמים כשהוא באוויר, במים הוא כן רואה לתוך עצמים, זה גם איזשהו הבדל כזה קצת מטעה. הוא מאוד טוב בזיהוי צורה, אז למשל, אם נחשוב על גילוי, הנה בוא נחשוב על גילוי של מזיק. אם אנחנו חושבים על וירוס שתוקף צמח, עד שהווירוס לא ממש משנה את הצורה של העלים, כנראה שאנחנו לא נראה את זה באמצעות סונאר. אם למשל הוא גורם לעלה לפלוט ריח מסוים, אז יש סנסורים אחרים שכנראה יגלו את הווירוס הזה יותר מוקדם. אבל אם אנחנו חושבים על, למשל, זחל שאוכל את העלים ומשנה את הצורה שלהם, אז שם הסונאר יש לו יתרון והוא כנראה יהיה מאוד מאוד מהיר. רק ככה כלל אצבע, לאיפה זה כדאי. אוקיי, אייל שואל אותנו, אייל זקס שואל אותנו, או זקש, אני מקווה שאני אומר את השם נכון, איך רובוט יודע לעבור דרך שיח? קודם ראינו רובוט שעובר דרך שיח, איך הוא יודע שזה שיח שהוא יכול לעבור דרכו? אולי היה שם שיח יותר גדול, אולי היו ענפים מאחורה, איך הוא ידע דווקא לעבור דרך השיח הזה? עלית, אייל, עלית עלינו, בעצם רימינו את הצופים במרכאות, כי אנחנו הכנסנו לרובוט הזה, תכנתנו אותו, שאם יש שיח אז הוא עובר דרכו, כן? ובאמת אם היה שם שיח שאי אפשר לעבור דרכו, אז הוא היה נתקע. בשלב מתקדם, שוב, כי אמרתי, כל העבודה הזאת היא סוג של proof of concept, כן? היא מין הוכחת התכנות. בשלב מתקדם יותר, ללא ספק, צריך לסווג סיווג יותר עדין, כן? יותר מדויק, ואחד הדברים שצריך לעשות זה להגיד האם השיח הזה הוא אוויר או לא אוויר.
אני אגיד שאני חושב שזה יחסית פתיר, כן? דווקא בדיוק מהסיבות שהסברתי עכשיו, זה הסונאר מאוד מייצג צורה בצורה מאוד טובה, אז להבחין בין שיח דליל לשיח יותר, איך אומרים, דנס, עווה, אז זה משהו שסונאר יוכל להתמודד איתו. אבל במקרה הזה הוא פשוט ניחש בעצם אם יקרצו. מעניין. יש כמה שאלות ממאזינים, אחת מהן, האם יש תכנון שהרובוט טלף יוכל לדבר או להשמיע כל מיני צלילים? הטלפים, בואו נתחיל מהטלפים, משמיעים קולות גם סונאריים וגם תקשורתיים. הם משמיעים קולות מצד אחד בשביל לחוש את העולם שלהם, ויש להם גם תקשורת קולית, יש להם שפה וחישה. אם אנחנו יום אחד נרצה לבנות רובוט שעושה מחכה חיקוי מושלם את הטלף, הוא יצטרך לעשות גם וגם. נכון להיום, זה לא התוכנית. כן, אני יכול להגיד שבמחקר אחר לגמרי, השתמשנו ברמקולים כדי לייצר קולות של הטלפים, כדי לשכנע את הטלפים שיש סביבם הרבה מאוד הטלפים. בעצם גידלנו הטלפים בקבוצה קטנה של בודדים, ורצינו שהגורים יקבלו את התחושה של מערה אמיתית עם מאות פרטים, והשתמשנו ב... אפשר לקרוא לזה סוג של רובוט, כן? הגדרה של רובוט זה דבר נזיל יחסית, אז השתמשנו אפשר לומר, רובוטים קטנים, שכל מה שהם עושים זה לשדר קולות של הטלפים, קולות תקשורת במקרה הזה. והרובוט הלף, הוא שמע את הקולות האלה? הוא יכול היה, הוא לא היה בחדר, זה ניסוי אחר, אבל אם הוא היה בחדר, הוא היה יכול לשמוע אותם. כמו שאמרתי, מבחינת העיבוד שלו, הוא שקוף, כן? הוא לא מקשיב להם, הוא לא מכניס אותם לאלגוריתמיקה שלו, אבל הם שקופים, כן, מבחינתו זה הדרך לומר את זה, אבל הוא מקליט אותם, מבחינת המיקרופון הוא מקליט אותם, הייתי יכול לנסות לאבד אותם, יש לנו מערכת למשל שבה אנחנו מקליטים את הטלף ומשדרים קולות בתגובה, כן, אז אפשר להכניס את זה לתוך המוח שלו, נגיד ככה. יש פה שאלה של ידיד, האם אתם מתכוונים לייצר גרסה קטנה יותר מזו של 100 קילו כדי שהוא יוכל לעוף? שלום ידיד קודם כל, אז בעצם הרחפן שתיארתי זה הכיוון, כן? אז יש כאן טרייד אוף, כן? בעברית פשרה אולי, אני לא יודע מה המילה המתאימה, כמה שהוא יותר קטן ככה יש לנו יותר קושי, נכון? יותר קשה לנו לשים עליו מגבר למשל, כן? משהו שמגביר את הכל, וכמובן שהמוח שלו נהיה יותר ויותר פשוט, אז זה היתרון בפלטפורמה ענקית כזאת, רובוט כבד, שאפשר פשוט לשים על המחשב. אז כן, מצד אחד אנחנו הולכים לכיוונים של מזעור, של רובוטים קטנים, אבל הם יהיו פשוטים יותר, הם יעשו דברים פשוטים יותר, למשל יעקבו אחד אחרי השני, לא בטוח שהם יעשו מיפוי שלם, ומצד שני אנחנו הולכים לכיוונים של רובוט גדול יותר, שיש לו מוח מאוד חזק, כן, מחשב מאוד חזק ויכול לעשות הכל. זה דוגמה יפה לכמה אנחנו כושלים לעומת הטבע, נכון? הטלף ששוקל 20 גרם יכול לעשות גם וגם, יכול לעוף, יכול לנווט, וזוכר איפה הוא היה, ויכול לתקשר, שנשאלתי הרבה שאלות על תקשורת, הוא יכול לתקשר, ואת כל זה הוא עושה ב-20 גרם, ואני יכול או עם 100 קילו לעשות דברים מסוימים, או עם 5 גרם לעשות דברים מאוד מאוד אחרים. היה לכם איזושהי התעניינות בנושא של עזרה לעיוורים? כן, אז זה נושא שעולה הרבה. יש כמה ניסיונות בעולם להשתמש בסונאר, אליבר, זאת אומרת לשים על המכשיר שבעצם משדר וקולט. אני לא עשיתי את זה בעצמי, אבל משיחות שלי עם הרבה חוקרים, אז בעצם הרבה עיוורים לא רוצים שיהיה עליהם עוד איזה מכשיר. גם ככה, נכון, כל הנוכחות שלהם היא לפעמים טיפה מוזרה, והם לא רוצים למשוך תשומת לב, ככה לפחות הוסבר לי. יש עיוורים שבעצמם מייצרים קולות, יש עיוורים שאני מכיר אפילו את אחד מהמומחים בעולם, שנקרא דניאל קיש, אפשר לחפש אותו ביוטיוב ולראות סרטים מדהימים, הוא מסתובב בעולם, משמיע קולות כאלה, עם הלשון, מקשיב להדים שחוזרים, ממש, לא אגיד כמו הטלף, הרבה פחות טוב, אבל אותו עיקרון, והייתי אותו מסתובב ברחוב, כמעט ללא, קצת יותר לאט מבן אדם רגיל, אבל כמעט ללא, כמעט ואתה לא מבחין שהוא לא רואה. אנחנו כן היום עוסקים במחקר, שלא ממש מדבר על הרובוט הלף, אבל כן בוחן, אנחנו בוחנים כמה אנשים עיוורים, איך המוח של אדם עיוור משתמש בקולות שונה כדי למפות את העולם, זאת אומרת, מאוד דומה לרובוט הלף, כדי למפות את העולם, לעומת אדם רואה, איזשהו מחקר שממש עכשיו התחלנו אותו, אבל הכוונה היא כאן לקולות סביבתיים, כלומר, כשאני הולך ברחוב ושומע, נגיד, אני רוצה להגיד אוטובוס, כי אוטובוס זה דבר שחולף, אבל נגיד תחנת אוטובוס, אני לא מייחס לזה הרבה חשיבות מבחינת המיקום,
כן, זו ההיפותזה שלנו. אני לא, זה לא עוזר לי להגיד, אחרי זה אם אני אשמיע לעצמי או למישהו שרואה את זה, אז אני לא מיד רואה את עצמי בנקודה הזאת, ואנחנו חושבים שאצל עיוורים זה כן יהיה כך. כלומר, הם משתמשים הרבה יותר בקולות סביבה כדי למפות את העולם, וזה משהו שאנחנו עכשיו ממש התחלנו לבחון בימים. הרובוט הלף אבל יוכל לעזור להם, אתה חושב, באיזשהו שלב, להיות כמו כלב נחייה כזה? תיאורטית כן, חושב שכלב עושה עבודה הרבה יותר טובה, יותר ידידותי, יותר פרוותי, יותר נעים וגם יותר חכם. זה ייקח לנו... לא, למי שאלרגי לכלבים נגיד, אתה יודע. אוקיי, יכול להיות, לא חשבתי על זה. בסדר, יש פה שאלה של גרישה, הוא שואל כמה זמן מספיקה לרובוט הטעינה היום, ואיך אתם טוענים אותו? וואו, זו שאלה מאוד טכנית, שהאמת היא שאני לא יודע אפילו את התשובה עליה, ספציפית, אני יכול לעשות פה פרומושן, הפלטפורמה שאנחנו משתמשנו בה נקראת קומודו של רובוטיקן, ואפשר להיכנס, חברה ישראלית אפילו, ואפשר להיכנס לאתר שלהם ולראות את הפרטים. לדעתי זה משהו סדר גודל של שעות מול שעות, כן? אבל אני לא סגור על זה. אוקיי. ויש פה עוד שאלה אחת מעניינת, מישהו שאל האם רובוטים שכאלה אפשר להיעזר בהם נגיד במלחמות? כן, אז ללא ספק רובוטיקה, בכלל טכנולוגיה לצערנו הרבה ממנה היא מפותחת בהיבטים צבאיים, אמרתי כבר מקודם, יש לנו שיתוף פעולה עם הצי, האמריקאי למשל, שנותן לנו איזשהו מימון, אני כן אגיד שהם אף פעם לא מכווינים את המחקר, זה לא, הם לא אומרים לי בוא תעשה ככה, אני אומר להם, תשמעו, אני חושב שלבנות רובוט שמחכה את הלף, ומנווט על פי כל, זה רעיון מאוד מעניין, ואז אומרים לי, אם חושב שזה מעניין, אומרים לי, אוקיי, אנחנו נתמוך בזה, בראש, בטח הם חושבים, יום אחד אולי אנחנו נוכל להשתמש בזה גם בשדה הקרב, אגב, שדה הקרב זה גם חילוץ פצועים, נכון, הזכרתי רעידת אדמה, אבל בניין יכול להתמוטט גם כתוצאה ממלחמה, ואז, זאת אומרת, חילוץ והצלה זה נושא שהוא רלוונטי מאוד גם במלחמה. כן, ברור ששימוש בסונר לניווט יכול לשמש גם בכל מיני אפליקציות צבאיות. כמו שאמרתי, צריך לזכור, ובמה הם עושים את זה כבר, צריך לזכור שהטווח הוא מוגבל. כן? זאת אומרת, אם אתה רוצה לבנות עכשיו רובוט אוטונומי שמנווט על פני מרחקים גדולים, עדיף לך להשתמש במקם או בראייה, כמו שרכבים אוטונומיים עושים, או במה שנקרא לידר, שזה בעצם מקם מבוסס לייזר. גם יואב דור וגם נועה שואלים, למה סונאר עובד יותר טוב מתחת למים? יפה, ניסיתי להתחמק והכריח אותי. לא, יש פה ילדים חכמים, זה קשה להתחמק. כן, בדיוק. זה פיזיקה, כן? הדעיכה, זה נקרא דעיכה, אטניואציה של גלים, היא תלויה במדיום, בתווך, ובעצם כשגל מתפשט, ספציפית גל קול, אגב, זה ממש תנועה של חלקיקים, אוקיי? זה לא כמו גל אור, זה ממש חלקיקים שזזים ודוחפים הלאה את החלקיקים של ידם, ומה שגורם לדעיכה, מה שגורם לזה שאני מדבר, ואם הייתנו עכשיו באולם, אז בקצה האולם כבר לא היו שומעים אותי, מה שגורם לזה זה אובדן אנרגיה כתוצאה מכל ההתנגשויות האלה, החלקיקים שמתנגשים עם חלקיקים שכנים, וספציפית עכשיו איפה יהיה יותר אובדן אנרגיה ואיפה יש פחות, זה כבר עניין של כמה החלקיקים באותו גודל וכל מיני דברים כאלה, גם טמפרטורה תשפיע על זה למשל, גם האוויר עצמו ממה הוא עשוי ישפיע על זה, ויוצא כך שבמים בעצם הדעיכה היא הרבה יותר חלשה, ולכן אפשר, גלי הכל מתפשטים הרבה יותר רחוק בעצם. בסדר, זה גם שאלה לגוגל, אתם יכולים אחר כך לחקור בגוגל ולראות כל מיני תרשימים ואיורים. אני רוצה לשאול אותך לסיום שאלה על העתיד. אתה... רגע, אני לא שומע אותך, אני לא יודע אם זה... מה שהיום... רגע, יובל, איבדתי אותך, אני לא יודע אם זה הרשת אצלי או זכה, אבל שמעתי אותך אומר, אני רוצה לשאול שאלה על העתיד. עכשיו שומע? כן. הנה, זה העתיד. אתה יודע, אני דיברתי עם חוקרי מוח, שאמרו לי שהיום המחשבים מסוגלים לעשות דברים שהם לא האמינו לפני 10 שנים שזה בכלל יקרה, שמי שאפילו העז להעלות את הרעיון קראו לו מטורף, והיום מחשבים יודעים לעשות דברים מטורפים, לזהות עצמים והכל. אם אנחנו מסתכלים ככה 10 שנים קדימה, הכי מטורף שיש, מה הרובוט הלף? הנה, הילדים שעכשיו מקשיבים לנו פה, הם יהיו בני...
מ-15 עד 25, משהו כזה. מה נוכל לעשות בעזרת הרובוט אלף? תראה, אני אענה תשובה, לדעתי אם נוכל לעשות עם הרובוט אלף באקוסטיקה, דברים שהיום אנחנו עושים עם ויז'ן, אני חושב שזאת תהיה הצלחה. והסיבה היא... ראייה. כן, עם ראייה. והסיבה היא שבראייה יש לנו אלפי מעבדות ועשרות אלפי חוקרים, היסטורית גם, כן? כמות שנות האדם שמושקעות בחקר של ראייה, וכל האלגוריתמים, סליחה, שאתה מדבר עליהם, הם בעיקר בתחום של ראייה, ראייה ממוחשבת וכל זה, הם כולם, כן, זה ענק לעומת, באמת, אני ועוד שלוש מעבדות בעולם, אנחנו מדברים על ממש מספרים של, של כלום. עכשיו, אני מניח שהתחום קצת יצמח, כי אנחנו מייצרים, כן, איזה הייפ כזה, ואנשים יתנסו, ויש יותר כוח חישוב וכולי, אבל, ובאמת, אנחנו רואים, אז אני אתן לכם, דוגמה, אנחנו בשיתוף עם ליאור וולף, חוקר אצלנו בדעי המחשב, אנחנו לוקחים היום הד, כן, ומשחזרים תלת מימד, אנחנו יכולים להגיד, איך העצם נראה בתלת מימד, על פי הכל, על פי ההד, מה שכאן ברובוט אלף אנחנו בכלל לא יודעים לעשות. אז זה עדיין מחקר ראשוני, הראינו גם, הראינו שזה אפשרי, אבל עוד לא לגמרי, כן, עוד לא לגמרי הפכנו את זה לאפליקטיבי, אז אני חושב שאם בעוד 10 שנים אנחנו נהיה רחוקים עם, עם האקוסטיקה, כמו שהיום אנחנו עם הראייה, בסדר? שזה לא נשמע לי, שואל אותי, זה לא מטורף, כן, זה אפשרי, זה רק עניין של, של כוח, של השקעה וזמן, אז אני לא אהיה מופתע, וזה אומר, מה זה אומר? זה אומר שהרובוט אלף יוכל למפות תלת מימד, יוכל לזהות את כל השאלות שנשאלתי, יוכל לזהות צמח כזה מול צמח אחר, יוכל אולי גם לתקשר, יוכל לעבוד בקבוצה, יוכל לעוף בתקווה, אבל זה כבר עניין של, של בטריות ודברים כאלה ש, שהם צוואר בקבוק. זה שם אני רואה את, את התחום שוב, כי הוא כל כך קטן, כי אנחנו מדברים פה על משהו מאוד נישה, קטנה לעומת מי שעושה ראייה. טוב, אנחנו, אתה יודע, כשאנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של המדע, אז הרבה פעמים היו המצאות שאנשים אמרו, וואו, זו המצאה מדהימה, אבל כמו קוצב לב למשל, אבל הוא היה מחובר לחתיכת בטריה ענקית, וממש תוך כמה שנים המציאו בטריות קטנות כאלה, והיום אנחנו יודעים לאיזה גודל מגיעות בטריות, ככה שההתקדמות יכולה להיות הרבה הרבה יותר ממה שאנחנו לפעמים מצפים או חושבים או ככה. אני מרגיש את הזהירות שלך בתור חוקר, וזה בסדר. אני מקווה שהילדים שנמצאים כאן יוכלו להשתמש ברובוט לכל הדברים שהם הציעו פה. גם להציל פצועים, או יש אסונות, או כל מיני דברים, לשלב את כל הסורקים ביחד, וכל מה שהצעתם. אז אני רוצה קודם כל להודות לך, יוסי. תודה רבה רבה, באמת כיף גדול. אתם יכולים לחוק הפיים, ואז כאילו כמעט נשמע את זה. יפה. ולהודות לגליה, ולהדס, ולמאיה, ו... לכל צוות פרונטירס, ומי שאחראי פה מארח אותנו, ולעידן, ובאמת כל הילדים שהצטרפו אלינו, אתם הכי חשובים. אז בעוד שבועיים יש לנו עוד מפגש, גם עוד מפגש מגניב כזה, אז אנחנו נתראה בעוד שבועיים, ובינתיים, שיהיה לכם מעניין, זה הכי חשוב. אז להתראות בינתיים. ביי חבר'ה, להתראות. תודה עמית. להתראות תמר. ושירי נרי שמיר גם, תודה, וליה תודה רבה, תודה לכם. ויואב.